עכשיו בהקשר הזה, כי אתה שאלת אותי את זה קודם, אז אני דוחף לך את זה כתשובה פנימה. לגבי אקסיומות במתמטיקה, בוא נדבר שנייה אחת על מה זה המשמעות הראשונה. מה ההבדל בין הנחות יסוד לאקסיומות? אוקיי? הנחת יסוד פירושו, אני מניח שמאחורי הקיר הזה אין פיל. אני אקרא הנחת יסוד. יכול להיות שיש פיל. אני עכשיו יכול לעשות המון תיאוריות שמתבססות על זה שאין פיל. לדוגמה, אני אגיד לך, בוא נלך לשם ונעשה משהו. זה בעצם מתבסס על הנחת יסוד שאומרת שאין שם פיל. כי מה פיל? לא היינו הולכים לשם. לעומת זאת, אקסיומה פירושו משהו שהוא מחויב להיות נכון מצד השכל. זאת אומרת שהשכל שלנו לא יכול לתפוס אחרת. זה נקרא אקסיומה. וכל החיים האלה מבוססים על סמך אקסיומות. עכשיו, כל המשמעויות שהבני אדם נותנים לדברים, כל המשמעויות, המשמעויות הן על בסיס כמה דברים, גם על בסיס הנחות יסוד, שזה נקרא אמונות, וגם על בסיס אקסיומות. אקסיומה זה לא אמונה, אקסיומה זה כאילו האמונה הגבוהה ביותר שיש. זאת אומרת, אקסיומה פירושו, אקסיומה במתמטיקה נגיד, זה בעצם סוג של הבנה שהיא מחויבת מצד גדרתה. זאת אומרת, השכל מחייב את זה שתהיה נכונה. למה? כי השכל לא יכול לחשוב אחרת. עכשיו, כל המשמעות שהאנשים נותנים זה גם על סמך פירושים יחסיים. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם זרקו עליו אבן, הוא מפרש את זה לפי הפירושים, נגיד אם הוא מאמין באלוהים, אז יש לזה משמעות עבורו, ולפי זה הוא מפרש את זה שזרקו עליו אבן. אבל לא משנה איך מסובב את הגלגל, ונגיד אחד לא מאמין באלוהים, אז הוא יפרש אחרת את זה שזרקו עליו אבן. אבל כולם ביחד, כל הזמן, בכל זמן, בכל מקום, מפרשים את מה שקורה להם לפי אקסיומות שנכונות מצד השכל. זאת אומרת, השכל עצמו לא יכול לדוגמה לחשוב שדבר מפחו נכונים, הוא לא יכול לחשוב שיש ואין בו זמנית וכל מיני כאלה, וזה נקרא אקסיומות שלפיהן מבססים את כל המנגנון. אוקיי, עכשיו, כל המשמעויות שנובעות מצד השכל הן יחסיות ויש בהן חיסרון והן לא משפרות את החיים באופן מוחלט. ובסוף מתחבר, ראית אתה מתחבר? אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על, מה אתה רואה פה? בקבוק. דוגמה, מסתכל על בקבוק. עכשיו, אם אתה מבין משהו, כשאתה רואה אותו, אתה מבין משהו. עכשיו, אם ההבנה שלך, זה גם מתחבר למה ששאלת אותי איך למצוא יציבות. תראה, אם ההבנה שלך תלויה, עכשיו אתה מבין מה זה, אתה מסתכל, אתה רואה משהו, אתה מבין אותו. אם אתה מבין אותו דרך דבר יחסי, אז גם המשמעות שלו היא יחסית, והיתרון שלו היא יחסי, והשיפור שהוא יכול לתת לך הוא יחסי. זאת אומרת, כרגע, כשאתה מסתכל על הבקבוק, על הצורה הזאת, המשמעות שאתה נותן לזה היא נובעת מתפיסות יחסיות. כאשר התפיסה היחסית הראשונה היא השכל בכבודו ובעצמו. זאת אומרת, התפיסה שאומרת שאין אפשרות לחשוב על דבר ויפוכו בו זמנית, שיש הבדל בין מה שיש לו למה שאיננו, לפי התפיסה הזאת, אתה מבין מה זה, מה זה הדבר הזה, ואז אתה מגדיר את זה כישות, כצורה, יחסית, וכו' וכו', אוקיי? אבל, מה זה משמעות מוחלטת? אם אתה תעשה את התהליך שתכף נדבר עליו, אם אתה תעשה את התהליך הזה, אתה בסוף תגיע למצב שכשאתה תסתכל על הבקבוק, אתה תיתן לו משמעות שהיא לא תלויה בדבר יחסי. זאת אומרת, המשמעות שאתה תייחס לדבר היא לא מתבססת על הנחות יסוד, היא לא מתבססת על אמונות, היא לא מתבססת על אקסיומות שכליות, היא מתבססת על משהו מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו שהוא יותר מוכרח להיות נכון יותר מהשכל. את השכל עצמו מתבסס על משהו שהוא בטוח נכון, ואין אפשרות שהוא לא יהיה נכון. למה? ככה? כאילו, זה סיפור אחר. וכאשר המשמעות שתיתן לדבר
היא תנבע מתוך המחויב, אז ממילא תהיה לך משמעות מחויבת, תהיה לך יציבות, ותשפר את החיים באופן מוחלט, ולא תחווה שום חיסרון, ותמצא משמעות אמיתית שהיא אינה חסרה דבר. אתה הבנת את הכוונה? ראית איך התחבר לך כל הארבע שאלות? למה? למה כל עוד שקיבלת תשובה לכל השאלות? סתם, חוץ מהשאלה רק איך למצוא משמעות. מה הבנת עד עכשיו? תסביר מה הבנת עד עכשיו. הבנתי שהחיים בנויים על שתי יסודות, שתי בסיסים. בסיס אחד זה בסיס של הנחת היסוד ואמונות, והבסיס השני זה התפיסה היסודית של השכל, כלומר צורת החשיבה המופנית. זאת אומרת שהספר יכול לחשוב בה. נכון, ולא משנה מה האמונות שלו. בדיוק, בכפוף לצורת חשיבה של הספר. של כולם. של כולם. של המנגנון הבסיסי. אז עכשיו, גם זה וגם זה, וגם כל עוד אתה חושב גם בזה וגם בזה, אז תמיד יהיה לך, יכול להיות לך, המשמעויות יכולות להעביר את המשמעות. לא יכול. כן, או, כן. או תהיה חוסים. הן תמיד יחסיות. אתה יודע, ממילא אתה... כי הן נובעות מדבר יחסי. אבל אני לא מבין. אם אנחנו אומרים שהשכל, למה ההבנה השכלית היא לא עצמית? רגע, למה תמיד אתה לא יכול להגיע לסיפוק רגשי של ההבנה? כי גם אם אתה תבין הכל על הדבר הזה, בלב שלך, אתה לא בטוח בזה, למה? כי בלב שלך אתה יודע שכל מה שאתה מבין זה מתוך השכל. כאילו, כשאתה מבין משהו מתוך השכל, תמיד יהיה לך ספק, אולי אני טועה. ולכן אתה אף פעם לא יכול להגיע לסיפוק של הבנה בשום דבר. אלא אם כן, אתה פעם אחת תבין משהו בלי להיות תלוי בשכל, מתוך המחויב, ואז לא יהיה לך ספק, אולי אני טועה. זאת אומרת, הספק, אולי אני טועה, אולי אני לא מבין נכון, הוא נובע מכך שההבנות באות מהשכל. אבל אם ההבנות שלך יבואו ממה שיש לפני השכל, מדבר שקיומו מחויב, אז אם אתה תבין את זה, אתה תבין את זה, אין אפשרות שזה לא ככה, זה ככה, זה מחויב להיות נכון. אתה מבין מה אני מתכוון? כן, אבל יש לי שאלה מסוימת. כן, כן. אני מרגיש שזה יחסי, בגלל החיסרון. זה חסי פירושו לא שלם. כן, אני יודע, אני שואל, האם זה בגלל שיש איזה חיסרון מובנה בלוגיקה עצמה, כאילו, איזה חיסרונות מסוימים שאני מוצא בלוגיקה עצמה, או איזה תחושה על צפת שיש לי, שלא קשורה, כאילו, למה שהלוגיקה עובדת? לא, לא, לא. בלוגיקה עצמה יש חיסרונות, כי הלוגיקה עצמה מובילה לפרדוקסים. הלוגיקה עצמה מובילה לפרדוקסים. בגלל זה אני לא מרגיש שלם איתה? כן, עכשיו, גם אתה לא יודע את הפרדוקסים, בתת מודע שלך אתה יודע שיש פרדוקסים. עכשיו, דבר נוסף, גם שאתה בטוח במשהו ב-100%, בלב שלך אתה אומר, רגע, אולי אני טועה, כי מה שאני בטוח זה לפי התפיסה שלי. אולי התפיסה שלי לא נכונה. אבל זה בא למיטת המודע ש... השכל יש לו פרדוקסים? לא, אבל גם בלי פרדוקסים. אני אומר לך בעיקרון, כי הלב שלך מרגיש שהידיעה תלויה בדבר שאתה לא בטוח בו ב-100%. בדבר שקיומו אינו מחויב אלא רק אפשרי. למרות שאני מרגיש שזה צורת חשיבה מחויבת. נכון. אף על פי כן בלב שלך אתה יודע שהיא לא באמת מחויבת. נכון. אני בלב אתה יודע שהיא לא באמת מחויבת. עכשיו, השאלה המעניינת, הבנת? כן. עכשיו, השאלה המעניינת בעצם זה איך ליצור משמעות יחסית ואיך להגיע למשמעות מוחלטת. זאת בעצם השאלה. אתה איתי? כן. יפה. עכשיו, מה אתה... אוקיי, מה הבנת? מה אנחנו מחפשים עכשיו בעצם? כן.
השאלה שלנו עכשיו, כן. וכשאתה מסתכל על משהו, איך אתה יכול ליצור לו משמעות יחסית נוספת, הרי יש לזה משמעות ארוכה. נכון. אבל איך אתה יכול לייצר עוד משמעות? איך אתה, כאילו, איך אתה יכול לייצר משמעות? תגיד שזה משעמם אותך. כן. איך אתה יכול עכשיו לייצר עוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות, עד שתגיע למשמעות המוחלטת? זו בעצם השאלה. כן. אתה מבין? כן, כן. עכשיו, כל המשמעויות שאתה תפגוש בדרך הן משמעויות יחסיות, הן לא המוחלטות. עד שתגיע לראשון. כן. אוקיי, יפה. אז מה אתה חושב? מה ידוע לך על העניין? ידוע לי ש... ידוע לי, נגיד, אחד, איך זה נגיד קשור אליי. באופן כללי זה קשור ב... לא, באופן כללי... באופן כללי קשור בהתבוננות שכלית. נכון, באופן כללי, יפה. התבוננות שכלית. עכשיו, התבוננות שכלית, עכשיו, מה זה אומר התבוננות שכלית? התבוננות שכלית פירושו עוד אינפורמציה. או התבוננות רגשית אפילו, שזה אותו דבר, התבוננות שכלית רגשית אותו דבר. אבל הרעיון הוא, כאילו בדימוי, אתה רואה את הבקבוק הזה, אבל סביב הבקבוק הזה, יש בחלל האוויר, יש אינפורמציה, יש מידע ביקום, בקוסמוס, יש אינפורמציה על הבקבוק הזה. אינפורמציה שמשנה את מה שאתה יודע ואת מה שאתה מרגיש כלפי הבקבוק. עכשיו, ככל שאתה מגלה עוד אינפורמציה, ככה בעצם יש לבקבוק יותר משמעות עבורך. ככה המשמעות שלו משתנה עבורך, אז אתה חווה התחדשות. כי אם אתה יש לך משמעות אחת, ופתאום יגלו לך שאתה בקבוק הזה בכבודו ובעצמו ברא אלוהים. מה זה? מה אלוהים אתמול תכנן את הבקבוק הזה? זה בקבוק מיוחד, זה לא סתם בקבוק, זה לא בא מהחנות, זה בא מאלוהים. ואם... אתה תחשוב על זה מספיק זמן, אתה תגיד, טוב, נו, בסדר, אז אלוהים ברא את הזמן. אתם יגידו לך, לא, זה לא אלוהים האמיתי, זה... אלוהים הזה, זה בכלל קיבל את זה בירושה מסבא שלו. מה באמת, הבקבוק הזה אלוהים קיבל בירושה מסבא שלו? וואלה... זאת אומרת, ההבנה שתשתנה אצלך כלפי הדבר, תיצור אצלך התחדשות ועניין חדש ונוסף בדבר. יפה. עכשיו, אז קודם כל באופן, עד, אבל תמיד זה ישעמם אותך, טוב, נו, בסדר, אז הוא קיבל בירושלים סבא שלו, מה הלאה? כאילו, בסדר, נו, ו? עד שבסוף תתקל איזו משמעות מסוימת, שבה לא יהיה יותר שום, לא יהיה לך יותר שום שאלה, שהוא חיסרון, קיבלת את כל האינפורמציה וזהו. זאת אומרת, שהלב שלך ירגיש שאתה לא יכול לדעת יותר על הדבר. מה שאני אומר זה לא בדיוק ככה, אבל זה הרעיון. בשפה שלנו זה הרעיון. עכשיו תסתכל, תראה. עכשיו בעצם השאלה נשאלת היא איך מוצאים עוד אינפורמציה על הדבר. מה אתה חושב? איך מוצאים אינפורמציה? איך אתה יכול לגלות מידע חדש על הבקבוק? אתה רואה בבקבוק? כן. אתה יודע עליו משהו. נכון. אתה יודע עליו הרבה דברים. אם עכשיו הייתי אומר לך לדוגמה, תכתוב ספר על הבקבוק, היית כתב ספר, וממלא אותו באינפורמציה על הבקבוק. אם הייתי אומר לך תכתוב 10 ספרים, היית ממלא 10 ספרים על הבקבוק. ואם הייתי אומר לך תכתוב 100 ספרים, אתה אומר, איך אני אכתוב 100 ספרים? כי מה שיש לי לדעת על הבקבוק כבר כתבתי ב10, איך אפשר להביא 100? אמת? כן. עכשיו אני טוען שהבקבוק הזה אתה יכול לכתוב עליו אינסוף ספרים. עכשיו, אתה אומר, למה? למה אינסוף ספרים? כי על הבקבוק הזה יש אינסוף אינפורמציה קיימת אדם. עכשיו, אתה אומר, מה זאת אומרת אינסוף אינפורמציה? איפה היא נמצאת? איך אני יכול להגיע אליה? איך אני יכול עכשיו ללכת לאינפורמציה הזאת ולדעת אותה? תסביר עד כאן מה הבנת. מאחר ואני הבנתי שהמשמעות היא תוצאה של התחדשות של מידע כלפי גורם מסוים שאני נמצא ביחס איתו. אז... דרך אגב, מה שאנחנו עושים עכשיו בדוגמה, כן. אנחנו מוסיפים מידע על מהי משמעות, על איך נוצר על משהו. כל פעם לוקחים את אותו נושא וכל פעם מוסיפים עליו עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה. אוקיי, תמשיך. אז עוד מידע חדש זה עוד משמעות, עוד משמעות, עוד משמעות. ככל שיש לי יותר מידע, זה אומר, ככל שאני מתווסף עליו עוד מידע, זה אומר עוד התחדשות.
עכשיו, מה אני טוען? כמה הם ידעת? אז אתה טוען שאפילו נגיד בדוגמה הזאת, הבקבוק הזה, הקד הזה, יש עליו בחלל, בחלל העולם. ביקום הזה, ביקום אחר. יש עליו במציאות. במציאות, יש עליו אין סוף מידע. כן. אז אפשר לחבר... זאת אומרת, לכאורה, יכול להיות לך כלפיו אין סוף עניין. אתה יכול למצוא בו אין סוף עניין. כן, ככה יצא. אוקיי. אז? ואז אנחנו מגיעים כאן לשאלה. אנחנו מגיעים לשאלה. אני מגיע לשאלה. תראה, יש בסקבור. בחלק המשותף. בחלק המשותף. כי אני גם צריך להביא לך את התשובה, לא? שואלים... לא, אם נגיע לשאלה, אני אצטרך לקבוע בשביל מישהו אחר. אני אומר, טוב, עד נו, בסדר, עבדנו אחת השני, אוקיי. אז איך באמת אני יכול למצוא מידע כזה עליו? יפה. אז ממילא השאלה נשאלת היא איך מוצאים מידע. יפה. אז איך מוצאים מידע? מה הערך של מידע? חוסר מידע. נכון. מה ההפך של, של מידע ושל חוסר מידע? תראה, מידע, לא, תסתכל, תראה. מידע, חוסר מידע. אני יודע, מידע זה אני יודע. מה זה חוסר מידע? אני לא יודע, אוקיי? מה ההפך של אני יודע, אני לא יודע, מה ההפך של אני לא יודע, אני יודע, אבל מה ההפך של שניהם? אני לא יודע ולא לא יודע. אני לא מתעניין בזה פשוט. אני לא יודע ולא לא יודע, זה לא מעניין אותי. זה ההפך של שניהם. עכשיו תסתכל. מה זה אומר? ההפך של מידע... זה חוסר מידע. ההפך של אני יודע זה לא יודע. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, וההפך של שניהם זה אני לא יודע ולא לא יודע. מה זה אומר? זה אומר שהבקבוק הזה נגיד שעכשיו אני אומר, תכתוב עליו ספר ומילאת את הספר, מילאת 2-3-10 ספרים מילאת, ועכשיו אתה רוצה לקבל עליו אינפורמציה חדשה. כדי לקרוא לאינפורמציה להגיע, אתה צריך ליצור אצלך חיסרון לאינפורמציה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת דברים חדשים על הבקבוק הזה, אתה צריך בעצם לקחת ספר ולכתוב מה אתה לא יודע על הבקבוק הזה. עוד פעם, קח את הבקבוק, תרשום עליו בבקשה כל מה שאתה יודע. רשמת, כמה ספרים כתבת? חלצי, זה הכל, נתתי לך 10. כל מה שאתה יודע בעולם על הבקבוק. לא, על הצד השלילה. טוב, מה שאתה יודע. מה אתה כן יודע? כמה ספרים אתה יכול לכתוב על הבקבוק? תכלס, אתה יכול לכתוב אותם את כל מה שאתה יודע על החיים ולקשר את זה לבקבוק. בסדר? זה באופן עקרוני, אתה יכול את כל מה שאתה יודע להגיד ואני יודע, כי כל מה שאתה יודע שהוא מתחבר לבקבוק הזה. בסדר? יפה. עכשיו השאלה נשאלת היא בעצם איך לדעת את מה שאתה לא יודע. איך אפשר לדעת עוד דברים? תשובה, אתה צריך לקחת ספר ולהתחיל למלא אותו במה אתה לא יודע על הבקבוק. מה זה אומר מה אתה לא יודע? זאת אומרת להמציא שאלות. פשוט תחפש שאלות. ככל שיהיו לך יותר שאלות על הבקבוק, ככה אתה בעצם יוצר אצלך חיסרון שהוא יביא לך את האינפורמציה שמסתובבת בחלל לגבי הדבר. עכשיו, מה ההפך של שניהם? ההפך של שניהם זה אני לא יודע ולא לא יודע. זאת אומרת, אם אני לא יודע משהו ואני לא יודע באופן מודע שאני לא יודע אותו, אז אני משתעמם. עוד פעם, אם אתה לא יודע משהו לגבי הבקבוק, ואתה לא מודע לכך שאתה לא יודע את זה. זה בתת מודע שלך אתה לא יודע את זה. אבל במודע אתה חושב שאתה יודע. אתה לא יודע, אתה לא מודע למה אתה לא יודע על הדבר, אז אתה מתחיל להשתעמם ממנו.
אבל אם אתה מודע לכך שאתה לא יודע, אז הוא ממשיך לעניין אותך, כי כל הזמן מגיעה לך אינפורמציה חדשה. אתה הבנת את זה? אני לא הבנתי, יש פה שתי שלבים, שלב ראשון שלקשור את כל מה שאתה יודע. שלב ראשון יש את מה שאתה יודע. אחרי מה שאתה יודע. אני יודע על החיים שלי נגיד. לא, השאלה, המהות השאלה זה בעצם איך אתה יכול להשיג אינפורמציה חדשה על הדבר. זאת אומרת, אתה עכשיו שוטף כלים, אתה זוכר לשטוף כלים, אתה עכשיו שוטף כלים, ואתה עכשיו צריך למצוא בזה עניין. כן, אבל אתה לוקח את הסקוטש, משפשף את הצלחת. איך אתה יכול, מהבוקר עד הערב, כל יום, כל היום. איך אתה יכול למצוא בזה עניין? מה שאני אומר, שאיך אתה מוצא עניין, אתה צריך לשאול את עצמך, להסתכל על הסיטואציה, להסתכל, להתבונן בה, ולגלות מה אתה לא יודע על הסיטואציה. זאת אומרת, אם אני אגיד לך, מה אתה עושה? תגיד לי, שוטף כלים? מה אתה יודע על זה? תספר לי סיפור. אני אגיד לך, מה אתה עוד יודע על זה? לא יודע. יפה. ואז אני אשאל אותך, מה אתה לא יודע לגבי מה שאתה עושה? תגיד לי, גם כן לא יודע. אז אתה משתנה. כי מה שאתה יודע אתה כבר יודע, וזהו. אבל אם אני אגיד לך, מה אתה לא יודע לגבי הסיטואציה? אז, ואתה תוציא מתוכך את מה שאתה לא יודע, אז פתאום זה יתחיל לעניין אותך על מה שאתה עושה. אתה מבין אותי? כמה זמן יש לך לחשוב? רגע, אם אני לא יודע... מאוד פשוט, אם אתה רוצה לאכול, תגיד שאתה רעייך. אם אני לא יודע, אז איך אני אוציא את מה שאני... יש משפט שאומר... יש משפט שאומר, כפין ענייה ולא ידע. אתה מכיר את המשפט הזה? רעי ועני ולא יודע? כן. היה אחד שהתארח איפשהו, בחג פורים, והוא אוכל, והוא אמר שאחר כך הוא רצה לאכול עוד או משהו כזה, אפילו אכלת צלחת. אז אמרו איך, מה זאת אומרת, אבל הוא אמר שהוא היה סבא. אז אמרו, יש כמה, אמרו אחד שהוא, אם זה טעים אתה תמצא מקום לעוד, ושתיים, זה לא היה כל כך טעים, הוא פשוט הרעב, הוא רק לא יודע שהוא רעב. אתה מכיר את זה? שלא מכיר. מה, אתה נצר לספר לך דברים כאלה? ריב חלה בשים השכיח וכפין ענד ולא ידע. זה שני ה... או שתמיד יש מקום לעוד דברים טעימים, או שלא, לא, אין מקום, פשוט הוא היה רעב מדי. הוא רק לדע שהוא רעב. ועד שהוא ראה את האוכל, הוא גילה שהוא רעב. זאת אומרת, שבתת מודע שלך, יש לך המון שאלות לא פתורות לגבי זה שאתה שוטף כלים. המון דברים אתה לא יודע, אבל אתה לא יודע באופן מודע שאתה לא יודע אותם. ולכן, ובאופן מודע אתה יודע רק את מה שאתה יודע וזהו. ולכן זה משעמם אותך. תקשיב. כאילו יש, אני רוצה לסכם. כאילו יש מצב שאני כלפי חוץ, אני אומר שאני לא יודע, אבל באמת, באמת... שכלפי חוץ אתה אומר שאתה לא יודע? כן, אם תשאל אותי על הבקוק, מה אתה לא יודע עליו? באופן עקרוני, אתה תגיד, אני יודע עליו הכל? מה אני לא יודע עליו? יודע עליו. מה יש לי לדעת עליו? עכשיו אתה נגיד, נגיד שוטף כלים. זה משעמם. נכון. נגיד, תסתכל על הקיר. בוא ניקח, סתם, מה יותר משעמם, לשטוף כלים או להסתכל על קיר? להסתכל על הקיר. קיר. קיר רק לבן. משעמם. מה אני יכול למצוא? מה? כל לא מסתכל על הקיר? מה יש לי עם הקיר? יפה. אז אני אגיד לך, מה אתה יודע על הקיר? עכשיו, ברגע שאתה תתחיל לחשוב על מה שאתה יודע על הקיר, פתאום הקיר יתחיל לעניין אותך. איך, מה אתה יודע על הקיר? מה הוא עשוי? איך בנו אותו? למה הוא פה? למה אולי הוא פה? אתה יודע על האינפורמציה. עכשיו, מנה שאתה מסתכל על הקיר, ואתה מתחיל לחשוב מה אני יודע עליו, זה מתחיל לעניין אותך הקיר. אבל מה יקרה בשלב כלשהו? אוקיי, זהו, מה שאני יודע כבר הבנתי. מה אני יכול לדעת עוד על הקיר? אין לי מה לדעת נוסף. כל מה שתגיד מעכשיו, זה רק יחזור על מה שאתה כבר יודע. אז זה משעמם, כי אני כבר יודע את זה. אני רוצה משהו חדש. עכשיו, אני טוען שהקיר הזה, יש אינסוף אינפורמציה עליו. אינסוף אינפורמציה מסתובבת עליו, בעולם. מה, באמת? מה, אני יכול להסתכל על הקיר הזה ולנצח לצחים למצוא בו עניין?
שכל הזה, שאין סוף זמן ומקום להסתכל עליו ולמצוא עניין בקיר? איך יכול להיות? איפה כל האין סוף אינפורמציה הזאת מסתתרת? תשובה, בתוכך. עכשיו אתה אומר, אם היא בתוכי, איך אני מגיע אליה? או לא בתוכך, לא משנה. אבל אם היא יגיע, איך אני מגיע אליה? תשובה, אם אתה רוצה למצוא אינפורמציה חדשה על הקיר, בבקשה, במקום להגיד לי מה אתה יודע על הקיר, תגיד לי מה אתה לא יודע על הקיר. כאילו, תחפש בתוכך מה אני לא יודע על הקיר. תמציא שאלות. וכשאתה תמציא שאלות על הקיר, פתאום יתחילו לבוא אינפורמציות חדשות על הקיר. אתה פתאום תתחיל לקבל מידע חדש, ואז הקיר יתחיל לעניין אותך. אוקיי? עכשיו, ואז מה יקרה? יהיה לך שאלות על הקיר, ואז כדי לקבל תשובות. אתה תגיע לתשובות. ואז מה יקרה? עוד פעם תשתעמם. אוקיי, הבנתי תשובות. אבל אני אומר לך שיש אין סוף אינפורמציה. זאת אומרת שיש אין סוף שאלות. זאת אומרת שאם אתה רוצה ליצור עניין, אתה צריך בעצם להמציא שאלות.